איך אנשים רואים אמת, שומעים אמת, ובסוף עושים עגל מסכה. זה מוסר השכל, לנו, אחים יקרים. אל תשאלו עליהם שאלות, תשאלו על עצמכם שאלות. איך אנחנו, שבאים לשיעורי תורה, כבר יש פה אנשים כבר שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, השיעור כבר 10 שנים פה, 11 שנים עוד מעט, איך יכול שאתה בשיעור תורה כבר כמה שנים, ואתה עדיין עולם כמנהגו נוהג? שיעור יפה, הרב חזק וברוך, יוצא החוצה. שושי, ברגע! בשנייה! איזה רב טוב, אה? כפה, לא נשמע. לא מרגישה. כל בסדר לכם שלי? כן. שיעור חזק, אני מת על הרב הזה. שבוע הבא את גם בא? עזרת השם, אין עלייך. מת עלייך, אין עלייך. נהיה בקשר מאוחר, אה? עזרת השם, אולי נעשה משהו באמצע השבוע, נצא, נעשה... מה זה נצא ונעשה? מה זה, מה זה, מה זה, מה זה? מה זה ידג? מה אתה עושה? איך אתה נוגע בה? סוכה לגעת, שמירת נגיעה! ואלישע בתומת נדדה לא תקרב, קראת, השם ישמור! אתה נוגע באישה אלו שלך, אתה גזלן! האישה עוד שלכת למישהו אחר! נכתב לאחר, בשמיים, 40 יום לפני יצירת עוולת פלוני לפלונית! אתה נוגע באישה, אתה גזלן! הוא חושב שרק אם הוא לוקח על חבר שלו 5 שקל, לוקח לו איזה משהו, גזלתי אותו, גנבתי אותו. אתה גזלן! אתה נוגע במי שלא שלך! תבקש רשות מבעלה, אחרי זה תיגע בה, אין בעיה. היית פעם אחת בא לבא לבא, אישה נשואה? בא לבא לבא, אתה מסכים לגעת באשתך רגע? בוא נראה אותך כף על הפנים, מה זה לגעת באשתי? מאיפה באת לי, תגיד לי? מי יסכים לך? אתה נוגע בלי רשות, אתה גזלן. זה נשמה של... אמרנו לכם, אמרנו לכם, הרבי מלובביץ', הרבי מלובביץ', פעם אחת בא אליו מישהו, אמר לו, רב, אני צריכה ברכה, אני ככה וככה, אני עושה ככה וזה, אני לטובת ישראל, וברכה. אז הוא אמר לה, תודה רבה, אבל לא יודע. הוא שם את הידיים מאחור ואמר לה, אני לא נוגע. כי אותו לימדו שמה שלא שייך לי, אני אסור לגעת. מה שלא שייך לי, לא נוגעים. והיום הוא עובר ממנה למנה, ממנה, ממנה, למנה, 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 לפעמים ממנה למני. לפעמים גם הוא עובר, גם ממני הוא עובר. ומיד ליד, ומיד ליד, והיא הייתה חברה שלו, וזאת כבר האקסיט. וזאת עוד אקסיט, והוא רק בן 13.5. כבר 2 אקסיות, עוד איך הוא מצא אותם. מה זה, איקס עיגול? כל אחת אקס, מי זאת? זאת יראה, הוא מצאתי איתה. 2.5 חודשים, לא משהו, עזוב אותך. אתה בן 13.5, איזה אקסית? איך הגעת לאקס ב-13.5? תשחק עם דורה ובוץ קצת, תחבר פס לשובה למבולבל, תראה דוד חיים. מה קשור לך ולאקסית? יש לו אקסית! לפני כמה שנים בא אליי בחור בן 14.5, אומר לי הרב, אני עשיתי טעות עם איזה מישהי, היא בהיריון, הרב, מה עושים? בן 14.5. רציתי לעשות לו קוקו. ככה עם המפתרות, מפתרת, קצת דש. עכשיו, הוא כבר יודע, הוא כבר חקר על גוף האדם. מה זה אמיתי, תגידו לי? אנשים השתגעו לגמרי. הדור הזה מטורף. ואנשים באים לשיעור תורה ושומעים אמת ועושים הפוך ממה שהתורה אומרת. אין לך שאלות על עצמך, למה אתה שואל על עם ישראל? הם ראו ניסים. אתה לא רואה ניסים? זה שעם ישראל חי בעוד במדינה הזאת, זה לא נס אחד גדול? תראה איזה שונאים יש, איזה אויבים יש מסביב. אוי לנו, מה מחכה לנו? אוי לנו, השם מרחם. מה מביא הזוהר הקדוש באחרית הימים? על גוג ומגוג. כמה ימותו, השם מרחם. איזה פחד. הכל הולך לקראת, ואתם לא רואים שכל העולם מתנגד, השם מרחם. כבר איראן ואב וסעודיה, כבר ערב הסעודית כבר סגרו דברים כבר ביניהם, שלום עשו! יודעים איזה רע זה לנו? מתקרבים אלינו. ועולם כמנהגו, הכל טוב, נעלה עוד סטורי, נעלה עוד טיק טוק, הכל טוב, מה הבעיה? אני ואבי בחוף. איזה יופי! הלו, אנחנו, העולם הזה נגמר. חגורת ההדק זה מתעדק לאט לאט לאט, אני אומר לכם, האדם לא יעשה שינוי בחיים שלו, חבל על הזמן. האדם רוצה לנצל מגוג ומגוג, יעסוק בתורה וגמילות חסדים.